שלום, כאן שרית גרינברג מסטודיו התחלות פשוט ליצור. אני אדגים לכם בסרטון כיצד לסרוג שרוך שמתאים לחם צוואר. מתחילים בלולאת בסיס ושתי עיני שרשרת. אני אסרוג חצי עמוד לעין השרשרת השנייה מהמסרגה. עין שרשרת, ועכשיו אני אסרוג חצי עמוד. כאשר הכניסה היא מהצד, אני אתפוס את העין כאן ואת העין שמעליה. שוב עין שרשרת וחצי עמוד כאשר אני אכנס מהצד מתחת לשתי החוטים בצורה כזאת שיהיה לי כמו עין על המסרגה. עין שרשרת, חצי עמוד מהצד. עין שרשרת נוספת ושוב חצי עמוד. בצורה כזו אני מתקדמת עד לגודל השרוך הנדרש.